בואי גילגול, תראי לנו איך את זוחלת בגיל 3 חודשים בשבוע. קדימה. בואי. בואי גילגול. יופי. יופי. יום נפלא. כיף, נכון? בואי. נו, מה עכשיו את לא מראה לנו? בואי. יופי. זה לטעה, לא ילדה. תראי, היא זוכה לזיבי. זיבי תהיה לכל בגלל 7 חודשים. תראה, זה לא קיוני הדבר הזה. גילגול, לאן את ממהרת? ביי. יופי גילגול. תראה ניר, ניר. אבא הולך עכשיו לעבודה. ראית איך הגיע לפה? עכשיו אבא הולך לעבודה.